מה כתוב? למה יוכל להריח אותי? לא, יש לו כאן. כתבו את האוגר שלנו. הוא כן! הוא קטן. הוא העלה אלינו, וואלה, תסתכלו איך הוא נהנה להתכסות בשמיכה. מתקבל עליה. צ'ו שלי. תתקרבל כמה שאתה רוצה. מה, אתה רוצה לחזור הביתה? לא, תביא לי. תננס. לא, אני רוצה, לא. אתה כבר שמת, לא. לא, שמת. אני תעשה בטלוויזיה. לא. לא נורא מתי. הנה. אבל... הנה הוא כאן. בלובי שלו. עכשיו הוא ירד. תסתכלו איך הוא יורד. הוא יורד ללובי. הוא יודע לקפוא. היי, אתה רוצה קופלינץ'? נו, הוא אמר לי שלום. נו, הוא אמר לי שלום. הנה הוא יורד. רגע, חסר פה הרבה אסף. אוקיי. הנה הוא מתגרד. טוב, כנראה שהוא עוד מעט יחזור הביתה. הוא משתף את עצמו. מה? הוא עכשיו מנסה להיכנס. רגע, מה? הוא לקח את ככה. גרי, תחזור הביתה. לא, עמדתי גם. לא. אתה רוצה שהוא יעב. לא, מהכיוון הזה הוא צמס וזה. שנייה, תנו לי רגע. טוב, ביי.